קובלובה, אתם מקבלים את הסמכות שלי כבורר בסכסוך שלכם עם שימי אנג'ל? בטח, אסולין, בטח. שני הצדדים מתחייבים לעשות כל מה שאני אגיד? כן. שימי, במשפט אחד, מה הבעיה שלי מאחים? הם הרגו את אח שלי. הם הרגו אבא ל5 ילדים. ועל מה? על חוב של $150,000? דירת 3 חדרים ברמת גן? על זה הורגים בן אדם? לאן התדרדרנו? איפה הגענו? קובלובה, אתם הורדתם את מורדוך? מומו אנג'ל, זיכרונו לברכה. זה היה טעות. אני דרסתי אותו. איזה מין טעות זאת שדורסים בן אדם? זה טעות זה? קשרתי אותו לעץ, והתקרבתי עם המכונית, ברח קלאץ'. אני מחליט מה הולך להיות. אחיך לא שילם חוב? בתורה בפרשת השבוע נאמר, קונה שור ואין מכסה, רוצה אוזנו אל בית אדונו. בעיקרון זה מדאורייתא. שימי, אף נקמה לא תהיה פה. וכסף לא מכפר על פגיעה בחיי האדם. אתה מבין אותי? תסתכל עליי. אתה מבין אותי, שימי? האחים קובלובה, מהיום כל בוקר אתם מניחים תפילין ומבקשים סליחה מאלוקים. עכשיו תלחצו ידיים. האדם הרע בעיניכם מבוטל. בולדוג, עזוב את הדונם, ותדר לי מקום בבריכה. אני רוצה לנוח. ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני הולך איתי אם לא נזכרכי
ימיני תדבק לשוני הולך איתי אם לא אזכרכי אם לא אעלה ואם לא אעלה את ירושלים